orchestral musicians have, in average, a longer education than a doctor. We tend to forget that. In this program, we would like you to meet the orchestra musicians and see really what they can do. Because behind every instrument, there is an artist that has spent thousands of hours on practicing their instruments. רגע, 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 הלו, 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 סליחה, סליחה, סליחה. כמה נמוך אתם מוכנים להגיע? מה זה הדבר הזה? How low can you get? אנחנו מנגנים הכי נמוך שיש. כל כך נמוך? לא, יש עוד כלים בסדרה, אבל כרגע אנחנו רוצים לתרגל את הבסיס. אנחנו מתכוננות לסדרה מספר 2, אוצרות התזמורת, בה נגני התזמורת הם הסולנים שלהם. ניגענו עכשיו את הקונצ'רטו הברנדנבורגי הרביעי של יוהאן סבסטיאן באך. וזה מה שתנגנו בסדרה? כן, זה מה שננגן. בקונצרט נשמיע יצירות מאת באך, דבורז'ק, היידן, וקונצ'רטי מאת מנדלסון וויוולדי. אני מיכל טיקוצקי. שתינו נהיה שם. אל תחמיצו.